והיום, שלום, והיום אני אשחק קלאש רויאל. ייי! יאללה. תראו, זה הדק שלי שאני משתמש בו כרגע. אני אראה ל5, יאללה בואו נתחיל. מול מישהו, שנייה, רמה 6. הוא מהקבוצה של הסינים האלה שאני שונא. יאללה. אדון אותי. בבקשה, לא, תרגיע אותי. איזה כיף לי. יאללה, קדימה, התקפה. ואבוי. הדבר הזה מאוד רע דבר הזה. הלך לי הבניון. כמעט. עכשיו ילך לי הבניון. והקוד בגלל, יאללה, קדימה. קלאש רויאל. קדימה. יאללה, יאללה, קדימה. שמות בן אדם. תמות. יא מפגר. ייי. נשים פה זאפ מהר. היה זאפ יפה. אוקיי. נשים מני פקע. אני לא יודע למה, לא יודע, יש לי דק כזה ברפן. אני לא יודע, כי החלפתי דק לפני כמה זמן. לא מחליף אותו, לא יודע למה. אני אארגן איתכם דק עכשיו, אחרי ההתקפה הזאת. זה הפיירבול הכי לא שימושי שראיתי בחיים שלי. יש לו יותר ממני חיים. מה זה? תמות אח שלי. אח שלו. יש לו פקה, גם לי יש פקה, לא... אבל היא לא בדק. יאללה. גם זה פיירבול ממש לא שימושי. מה זה הפיירבולים האלה? האלו. מה זהו? כל כך מטומטם בעליל. אתה כזה מטומטם, אח שלו. לא מטומטם בכלל. לא, אתה לא מטומטם. עכשיו הולך להוריד לי בניין. 3, 5, 4, 3. הוריד לי בניין שני ונצח. טוב יאללה, אני לא כזה זה. ניצח אותי, לא תמיד מנצחים. טוב יאללה, בואו נעשה דירדיק. נראה לי שנשים פקה. יאללה, פקה, מה אכפת לי? כולם יש פקה, כולם שמים פקה. במקום זה. עכשיו נשים רייג'. לא. נשים סקלטון ארמי. לא במקום הזר. במקום... אני לא צריך את האוג. לא יודע למה, אבל אני כמעט לא משתמש באוג. אז יאללה, נשים מיניונור. יאללה. יש עוד משהו צריך לשים? לא שנראה איך זה באימונים. אולי יש מטומטם. זה שבאימונים אפילו שאין איש, אבל יאללה. הוא רמה 7. אוקיי. אפילו שזה אימונים, אני צריך למשוך את הדק. מה הכיף בדבר הזה? שהוא לא מגן, הוא רק מתקיף, אז אני יכול לשלוח הכל בזוז. הכל בבזוז, ואז אני אזוז. הוריד לי בניין, יאללה. פעם ראשונה שהוא מגן, לדעתי. יאללה, קדימה. יאללה, קדימה. טוב.
עשינו פה מיליונים. יאללה קדימה. אל החופש. זה אפילו לא אמיתי, מה זה מה אתה בין? אם אני מנצח על כזה, יש! בכלל לא ניצחתי. נשים פה פקה, אוי פקה. קדימה. אם אתם אוהבים את הסרטון, מה עובר על האינטרנט? שנייה! אני לא מאמין. הוריד לי בניין. וגם מה שעובר פה על האינטרנט. איזה כיף. מה? למה עשיתי את זה? רציתי לשים זאפ. יס. זה לא יס. סתם יצאתי. אוקיי. אם אתם אוהבים את הסרטונים של הקלאש רויאל, אז תגידו בתגובות. אז אני אעשה הרבה קלאש רויאל. אם אתם אוהבים את זה. אני לא משחק הרבה קלאש רויאל. כאילו, אני לא משחק בזה כבר הרבה זמן. וסתם אני אוהב לשחק בזה. בואו נעשה התקפה פעם אמיתית. פעם אמיתית! מול מישהו רמה 6. לקחתי את הדק הזה בטעות. טוב, נו יאללה. זה דק של כל הדברים המאפים שלי. יש גם מיני פקה. וגם פרייבול. אוקיי, הבנתי. הוא רק מתקיף, הוא לא מגן. אוקיי, הוא גם מגן. Look at this. לא ראיתי את זה בצד השני. לא ראיתי את זה קדימה. מני פקע. טוב, יוריד לי בניין. זו לא שאלה. הפעם הולכים על השלשה, אין לי כוח לזה עכשיו. יאללה קדימה. יאללה פרייבול. טוב, מה אכפת לי? תלך על השני, רק תסלסל אותו. בעצם לא הולכים על השלושה עכשיו. זהו, אני הבנתי את הכוח של הזה. לא ללכת אף פעם על השלושה. חוץ פעמים שצריך ללכת על השלושה. טוב, יצאתי מה זה מטומטם, אבל לא חשוב. איזה כיף. יס! עם דק כזה? מה? זה הדבר הזה. מה, אני מנצח אנשים עם דק כזה? זה לא מוזר טיפה? לא מוזר לכם? נשים פה זאפ. שיוכל אתכם. יאללה, קדימה. מני פקע. יאללה, קדימה. זאפ. קדימה. שים פה כזה, אני הולך לנצח אותה נראה לי. קדימה, נתקוף מהצד השני. פרייבול. קדימה, נתקוף. קדימה לנצח אותו. מכה אחת של המיני פקע! טוב, נו יאללה, אני נצח אותו, אבל מה הבעיה שנייה ללכת לשלף מישהו? מה הבעיה? הייתי מנצח אותו 3 כוכבים אם הוא לא שם שם את המיני פקע, את משהו, לא חשוב. לפחות השגתי 30, טוב, אני מחליף את הדק הזה לפעמים טוב. טוב, נראה לי שאני צריך לסיים את הסרטון כאן. יאללה, תנו לייק, סאב. נתראה בסרטון הבא. ואני מאוד מקווה שזה יהיה של קלאש רויאל. אם תאהבו את זה. יאללה, ביי.